מה יש לך בבית? יש לי בבית אוכל. מה היה לך בבית? היה לי בבית כלב. מה יש לה ביד? יש לה כסף. מה היה לה ביד? היה לה כסף. מה היה לכם במכונית? היו לנו במכונית בגדים ואוכל. מה יש לי בכיס? יש לי שקל. מה היה לי בכיס? היו לי בכיס שני שקלים.